מבטך והסם שבי עוד לא נגמר, נשמת לי ממך ואתה עבר מה, המבט אחר והכוח חודר, אתה מסתתר, את גופי שובר, המבט אחר והכוח חודר, איך עוד יום עובר בנשימה, לילה בא לאט, הזמן נעצר, לילה ואתה השקט שנשאר, רגע אחד נופלת איתך בסוף המשחק. המבט אחר והכוח חודר, אתה מסתתר, את גופי שובר, המבט אחר והכוח חודר, איך עוד יום עובר בנשימה, לילה בא לאט, הזמן נעצר, לילה ואתה השקט שנשאר, רגע אחד נופלת איתך בסוף המשחק. אוי, נהג! ומה שנקרא ביצוע דוז פואה ממש. באירוויזיון. גם בעברית זה עובד הדבר הזה. מתוקה שלי. ממש. הרגשת מחוברת לשיר, ג'וי? כן, מאוד. הצלחת להביא את עצמך? כן. כן, פעם ראשונה שאני שרה בעברית, אז כן. זה היה מרתק, מעניין ויפהפה. אני רוצה שאברהם מדבר ראשון. כן, אוקיי, אם אברהם. את רוצה, מי שיתווכח. יאללה, בכיף. מירי ראתה כמה נהניתי, ובאמת אני מפרגן. עשיתם עבודה מעולה לשמוע אותך בעברית שרה פעם ראשונה. אני הכי נהניתי ממך היום, מעבר, הכי נהניתי ממך. שרת מדהים. את כל כך ישראלית, את כל כך עברית, יושבת עליך כל כך יפה, זה... ואתה יודע, אברהם, זה שיר ששירי שרה על האירוויזיון, שייצג אותנו, ויש לידך עוד מישהי, כן. שגם הייתה באירוויזיון, וגם בקדם האירוויזיון. מה אני... איך החוויה? מה... החוויה של הקדם אירוויזיון, אתה יודע, אני הייתי תלמידת בית צבי, ואתם יודעים שחשבו, אני הייתי חוזרת ב-11 בלילה, ועושה חזרות איך לשיר את השיר, והזמינו משטרה כי חשבו שרוצחים מישהי בבית מהצרחות. אני חושבת שאני הראשונה שצרחתי כל כך חזק, וגם חווה יערי, בדיוק זה היה התקופה הזאת שהיא גרה מתחתיי, אז היו בטוחים שהיא רוצחת עוד בן אדם. אז זה החוויות שלי מהקדם תודה האירוויזיון. ששיתפת אותנו בחוויה כן, ג'וי המקסימה נכנסה הזאת. לדיכאון מהסיפור. לא, אבל ג'וי... את מהממת. אתה יודע, מאוד אני חושבת אני יכולה להחמיא, בבקשה, לוידאו ארט, לתאורה, לנגנים המדהימים האלו, לטל פורר המדהים, זה כל כך יפה. כל מה שקורה כאן, אני ממש גם שלומי מאוד יפה, נכון? כן, נכון. שלומי, שלומי, אתה בטח מבסוט שג'וי שרה בעברית. רגע, יש לי משהו להגיד, מה את מדברת? היום קרה כאן נס. זו פעם ראשונה שמתמודדת של מירי, וכולנו דיברנו ועדיין היא לא. אז כל הכבוד לך. אני רוצה להגיד לך שכמו אברהם, גם אני כל כך התרגשתי ששרת בעברית. זה כל כך יפה, כל כך אותנטי, כל כך אמיתי. ממש. תמשיכי ככה, אחותי. מירי, את החלטת באיזה סדר נתחיל, אז בבקשה. ג'וי, אני אוהבת אותך, וזה לא היה פשוט, זה שיר נורא קשה, נורא גבוה, עם מיליון דברים שקורים בו, ואת עמדת בו, מה זה בגבורה? ודווקא כשהיה המקום הכי להתפתות, לצווח, את דווקא לקחת את זה לקטן. אני כל כך גאה בך, הלוואי שאני אלמד ממך, באמת, וברגעים כאלה גם אני אביא את זה ככה. היום את מורה שלי. מחמאה כזאת ממנטורית, זה באמת מדהים. ויפה העיבוד. יפה, הייתי פה בחזרה, והתעקשת שזה יישאר נמוך,
וזה שמר עליה... כי אנחנו לא רוצים שיחשבו שרוצחים פה מישהו, נכון? יש מפיקה מוזיקלית, אני מציקה מוזיקלית. זה מציקה מוזיקלית. אם גם אתם בבית אהבתם והתאהבתם בג'וי כמונו, ייכנסו עכשיו לאתר, לאפליקציית רשת, ותצביעו לג'וי נאג! יס, תודה רבה ג'וי, אנחנו נתראה ממש עוד מעט.